ויקרא, ויקרא אל משה, וידבר השם אליו כאוהל מועד לאמור. על האלף הקטנה הזאת נאמרו הרבה רמזים. נראה לי שהזכרתי כבר שהמגלה העמוקות אמר, המגלה העמוקות היה רבי נתן נטע שפירא, לפני 350 שנה בערך, היה מקובל עצום, ונשמעי מביא אותו הרבה פעמים, והוא כתב שיש לו אלף פירושים על האלף הקטנה הזאת, למה נאמרה אלף קטנה. לפנינו נתפס רק 84 פירושים. אלף פירושים. אבל הוא כתב בפרשת ואת חנן, שיש לו אלף פירושים על האלף הקטנה, למה נאמר אלף זה העירה? הרבה רמזים יש בזה. אחד הרמזים הוא אומר, אלף זה העירה, הקדוש ברוך הוא התכוון לרמוז למשה רבנו, דבר יקר מאוד. אלף זה מלשון לימוד, אלף חכמה, לשון לאלף. אלף זה לימוד. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תדע לך, ועיקר, ועיקר זה מלשון ויקר, כמו שכתוב במגילה, ויקר, בששון ויקר. ועיקר א', כי היא מתחלקת המילה לשניים. יש פה דבר יקר מאוד שאני נותן לך. מה הוא? הלימוד. והעיקר הזה, הלימוד הזה, א' הזאתי, הלימוד הזה עכשיו שאני נתתי לך, ויקרא אל משה, אז תדע לך, זה גדול יותר מאשר מאוהל מועד אמור. זה יקראי מפנינים יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. אז ועיקר א', כאילו הא' הזאת, הלימוד הזה, שהוא דבר יקר מאוד, תדע לך, זה דבר יקר יותר ממה שהקדוש ברוך הוא מדבר מאוהל מועד לאמור, יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים והוא עושה את כל עבודת הקודש שמה. יקריי מפנינים, כמו שדיברנו שמה שמה, ככה אומר המגלה העמוקות. המון שלב ניססוב אומר, פלא ופלא, רמז יפה יש כאן. והעיקר, אם אתה מסתכל על האלף כשהיא קטנה, אז כאילו האלף איננה, כרגע ככה כתוב במדרש. שמשה רבנו רצה לכתוב ועיקר, שכאילו הקדוש ברוך הוא הזדמן למשה. הזדמן, בא לו, במקרה. והקדוש ברוך הוא אמר למשה, לא, תכתוב ועיקרא. אז משה כתב את האלף כשהיא קטנה, לא רצה לקחת לעצמו גדולה. אמר, אני אכתוב לעצמי ככה אלף קטנה. אז הוא אמר, אז הוא מפרש ככה, ועיקר זה מלשון מקרה. כאילו, קרה מקרה. אז הוא אומר, שמשה רבנו בא לרמוז לנו, תדע לך, ויקרא, ויקרא אל משה, כאילו ויקר אל משה, כל מה שהיה קורה למשה רבנו, וידבר השם אליו מועד מועד. כל מה שקורה למשה, הוא אומר, תדע לך, זה דיבור של השם שהקדוש ברוך הוא מדבר איתי. הכל נעשה בהשגחה פרטית. ולפי זה מובן, למה כתוב ויקרא אל משה, וידבר השם אליו. לכאורה, צריך לומר, ויקרא השם אל משה, וידבר אליו מועד מועד. למה כתוב ויקרא אל משה, וידבר השם אליו. השם השם צריך להיות ויקרא השם אל משה. אז הוא אומר, לא, ויקר אל משה, כל מה שהיה קורה למשה רבנו, אז משה רבנו אומר, אתה יודע, כל מה שקרה לי, זה וידבר השם אליו. הקדוש ברוך הוא מדבר איתי. אני מתייחס שהקדוש ברוך הוא ככה אמר לי, עכשיו אני צריך אותך ככה. עכשיו אני רוצה שיהיה ככה. אין מקרה בעולם, אין שום דבר שמשהו יתפספס, פספסתי אוטובוס, הפסדתי רכבת, הפסדתי פה משהו, אין מקרים של, אין מקרה. יש הכל בהשגחה מכוונת מלמעלה, ועל זה אומרים במגילה שאסתר שלחה למרדכי, אז היא שלחה את התף, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. אומרת הגמרא, שלחה לו, אולי הם עברו על עשרת הדיברות, אולי הם עברו על שני לוחות הברית, כתוב מזה ומזה הם כתובים. אז כתוב שמרדכי אמר לו, ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו. ואת פרשת הכסף אשר אמר המן. מה זה את כל אשר קראו? אמר לו, תדע לך, בא בן בנו של אשר קרחה בדרך. זה אשר קראו, זה אשר קרחה בדרך, זה עמלק. בא המן הזה, ואת פרשת הכסף אשר אמר המן. שואל החתם סופר, מה העניין שהיא שלחה לו דווקא מה זה ועל מה זה, על שני לוחות העדות, שמזה ומזה הם כתובים? מה הרעיון בזה? אז הוא אמר, היא שלחה לו, כנראה שאם היהודים הם הלכו כבר לסעודה של אחשוורוש והם הולכים וככה הולכים מדחי אל דחי, אז אולי כנראה שכבר האמונה שלהם, ההשגחה בחי העולמים, אז כבר זה יתרופף, זה יתקרר. ואצל הלוחות כתוב, מזה ומזה הם כתובים, שמאיפה שהיית מסתכל על הלוחות,
אז מזה ומזה הם כתובים. אתה רואה בצד הזה אנוכי השם אלוקיך, גם בצד השני, אתה עומד מהצד השני, אתה צריך לראות את הכתב הפוך. אתה תראה כתוב גם כן אנוכי השם אלוקיך, מזה ומזה הם כתובים. אז היא אמרה לו, כנראה שהם, מה זה ועל מה זה, אולי הם עברו על מה שכתוב בלוחות. מי שהיה מסתכל על הלוחות אז הוא רואה שזה כתוב, מאיזה צד שתסתכל אתה רואה אנוכי השם אלוקיך. יהודי מאיזה צד, איזה מציאות שתבוא לו, איזה תמונה שתבוא לו, הוא צריך לראות אנוכי השם אלוקיך. זה לא משנה אם זה מאיר לך פנים או שזה מזעיף לך פנים, לדעת מה זה ועל מה זה. שלח למרדכי, כן, את כל אשר קרה, הוא בא בין בנו של אשר קרחה בדרך, זה עמלק, שהוא בא וקירר את הקדרה ואמר, טוב, זה מקרה וזה מקרה. אז הם ניצחו, היה פעם איזה משהו במצרים, זה גם כן מקרה, היה שזה אסונות טבע, זה מקרה ועוד מקרה ועוד מקרה, זה כל אשר קרה, הוא קירר את הקדרה, זה אשר קרה. אבל זה אצל משה כתוב, ויקרא אל משה, כל מה שקרה למשה וידבר השם אליו, וזה החיזוק שיש לכל אחד ואחד, זה מה שצריך לקחת. והמגילת אסתר, אומרים מגילת אסתר, צריך לגלות את האסתר. לדעת שבמגילת אסתר אם נסתכל, אז הכל עבד שם על צירופי מקרים. זה אסתר פניק. צירופי מקרים, שכשאתה רואה זה היה לפעמים בתזמון מדויק. אני לא זוכר אם אמרתי את זה בשנים שעברו, אבל אם נתבונן, הרי בימים ההם הוא מרדכי יושב בשער המלך, קצף בקטן ותרש, שני סריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח אל המלך אחשוורוש. בדיוק באותו זמן, שזו הייתה המשמרת שלהם, ומרדכי ישב שם, אז גם כן הם דיברו על זה שהם רוצים להרעיל את המלך. ואם זה היה חמש דקות, היה מישהו היה מעכב שם את מרדכי בבית מדרש, היה שואל אותו איזו שאלה, והוא היה מתעכב, והוא היה מגיע אחרי שהם כבר תכננו את התוכנית שלהם, מרדכי כבר לא היה שומע את התוכנית, אז הוא לא היה אומר לאסתר, וזה לא היה נכתב בספר הזיכרונות. ואז בלילה ההוא, אז לא היו אומרים להביא את ספר הזיכרונות, גם אם היו מביאים את ספר הזיכרונות, לא היה כתוב את מרדכי. ואם אחשוורוש היה משלם למרדכי את הטובה מיד, אחשוורוש אמר, אתה דיברת עליי טוב, בוא נשלם לך את זה מיד, מזומן, בזמן. אז בלילה ההוא כשהייתה נדדה שנת המלך, הם לא היו רוצים שם את מרדכי, כי כבר שילמו למרדכי, זהו, כבר לפני 9 שנים, כן, שילמנו לו את זה, מה פתאום שעכשיו ניזכר בו? וכשהמן בא ומספר למרדכי את הכל, אז הם עושים שם בספר הזיכרונות, מפה לפה, מנסים לדפדף, והמן שם בבית מנסה להכין את העץ, הכין את העץ, הולך. איך הוא הגיע בדיוק בזמן שאחשוורוש מתעסק שם ושואל אותם? פתאום הם מדפדפים בדף, אחשוורוש אומר, מי בחצר? המן, טוב יבוא. והמלך שואל אותו, תגיד לי, מה לעשות באיש? אם המן היה בא לפני שהם היו בכלל לזה, לפני שהמלך היה אומר להביא את ספר הזיכרונות, הוא כבר היה אומר לחלס, לתלות את מרדכי. או שהמן היה בא אחרי שכבר היו פוסקים גדולה למרדכי, לא יודע, אחשוורוש היה אומר לו איזה משהו בראש שלו, אומר, טוב, הוא הציל אותי, תנו לו 1,000,000 רובל, 1,000,000 מטבעות של המטבע הפרסי. אז כבר זהו, נתנו לו את המטבע הזה. עכשיו המן בא, אומר לו, טוב, תן לי עכשיו, אני רוצה לתלות את מרדכי. תשמע, ככה הוא דיבר, הכל נעשה בלי פספוסים. מהשם יצעדי גבר כולנו, הקדוש ברוך הוא מכוון את האדם, והאדם צריך לדעת ולהתבונן מזה ומזה הם כתובים. האדם סופר אומר בדרשה, מעניין מאוד, הוא מביא את זה בדרשות שלו, רחוק מישהו עתיד דברי שעה אגתי. אז הוא אמר שהמדרש אומר שיעקב אבינו לבש שק ואפר כשיוסף הצדיק נעלה ממנו, וישם שק במותניו והתאבל על בלו ימים רבים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לבשת שק גם לבן בנך, אחייך, שבן בנך גם כן ילבש שק. מי זה? מרדכי. וילבש שק ואפר, ויבוא את שער העיר, בא לשער המלך. הוא אומר, מה זה שבערך הזה, מה זה מתנה כל כך טובה שמרדכי, שיעקב מקבל לשק? אז זה מתנה או שזה עונש? אם זה מתנה, אז לא מובן מה המתנה. זה כל כך פרס גדול לקבל שהנכד שלו, הנין שלו יקבל מתנה כזאת, שיצעק צעקה גדולה ומרה. ואם זה עונש, על מה העונש? אז הוא אומר, יעקב אבינו, הייתה עליו תביעה. היה עליו את הצרה של עשיו, צרה של דינה, היה עליו את הצרה של שכם, צרה של לבן. בשום מקום לא כתוב שיעקב לבש שק. נכון, הוא התפלל להשם, אסע עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. אבל מה אתה יושב, מה אתה בוכה? הכל בהשגחה פרטית, הכל מכוון. וזה הייתה כנראה איזו טענה, כביכול, לפי הדרגה של יעקב אבינו.
אמרו לו ליעקב אבינו, אתה שמת שק, אתה גם את זה אתה צריך לקבל באהבה, גם את זה אתה צריך לקבל באמונה ולדעת שאם ככה השם גזר, אז זהו, ככה צריך להיות. ואם ככה זה אתה עשית, אז חייך שיבוא מרדכי וגם הוא ילבש שק. ויעקב לבש שק והוא שולח לאסתר. מה אסתר עושה? אבי לו יש את שק. היא הולכת להזמין את אחשוורוש למשתה. אחי לה, כן לך מה לעשות? את מזמינה עכשיו את אחשוורוש למשתה? אז הוא אומר, אסתר המלכה, אסתר אמרה, אלי, אלי למה עזבתני. ואז היא אמרה, רחוק משועתי דברי שעגתי. ככל שאתה שואג יותר, ואתה צועק ובוכה, הישועה שלך רחוקה, רחוק משועתי דברי שעגתי. אתה יודע למה הקדוש ברוך הוא מחכה? ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. הקדוש ברוך הוא רוצה שתשב ותעלל אותו. לך תעשה סעודה, תעשה משתה, כי לא קרה כלום. תלך, אבל על מה? אחשוורוש, עם כזאת גזירה את הולכת לעשות משתה? כן, אני הולכת עכשיו להודות להשם. ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. וכשהיא ישבה והיללה את השם, שם באה הישועה. מהמשתה הזה באה הישועה. אז הוא אומר החתם סופר, שהודעה שהאדם מודה, יש... זה, כשאדם מתעזר בסבלנות, והוא יודע שהכל מעט השם יתברך, וגם מצב שנראה לו שהוא לא יכול למצוא ממנו שום פתרון, הוא אומר שזה שווה בעיני השם יותר מאלף תפילות, שבן אדם יתפלל ויבכה. בסדר, נכון, שבן אדם יתפלל, והאריז"ל אומר שהאדם שמוריד דמעות בתפילה, שערי דמעה לא ננעלו, אבל כבר הזכרנו, ארחב פיך ואמלאהו. גם ארחב פיך, כשבן אדם פותח את הפה לרוחב, אז הוא צוחק. ארחב פיך! ואז מה המלאו? אם אדם יתפלל דוד המלך את כל התפילות בזמנים הכי קשים שלו במזמורי תהילים, אבל זה היה בשמחה, כי אין השכינה שמרה מתוך העצבות. הוא הרי חיבר את זה ברוח הקודש, ספר תהילים חבר ברוח הקודש. ועם כל זה שהוא היה נרדף על ידי שאול ומזמור לב של ברוחו מפני אבשלום בנו, והגמרא אומרת ברכות קשת תרבות רעה בביתו של אדם יותר מגוג ומגוג, ואף על פי כן מזמור לדוד. הכל הוא זימר, הכל הוא שיבח להשם. ככה זה כשאדם מתחזק באמונה, ואדם יודע כל מה שקורה, וידבר השם אליו מועד מועד. כל מה שקורה לך, ככה רצון השם. ועד רבה, אם אדם אומר, כתוב, בצר הרחבת לי, חונה לי ושמע תפילתי. אם אדם בזמן שיש לו צרה, ככה הוא מרגיש בצר, אבל הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, איך הרחבת לי? משהו, חונה לי ושמע תפילתי, הקדוש ברוך הוא אומר, ככה אתה אומר? כשככה אני מצופף אותך ואני עושה אותך צימוק, אתה אומר, איזה רחבות יש לי, הרחבת לי, אז אני אשמע את התפילה שלך באמת, אני אקבל את התפילה שלך. ועל סבלנות כזאת שיש לבן אדם, שבן אדם מעלל את הקדוש ברוך הוא על מה שהוא, חונה לי ושמע את תפילתי, אז הקדוש ברוך הוא שומע לו. זה אומרים על עמלק אשר קריך, עמלק קירר את, קירר את האדם. איך הוא מקרר? הוא אומר, טוב, זה מקרה, וזה מקרה, וזה מקרה. ואם האדם צריך להילחם במקרים האלו, אין מקרה. יש הכל השגחה פרטית מהשם, וכל מה שקורה לו זה מכוון מלמעלה. וישעיהו אומר, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. מכם, ראשי תיבות, מידה כנגד מידה. אם אדם רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אז אדם מתחזק בדבר הזה של מידה כנגד מידה. אדם קרא לו איזה מקרה ואיזה משהו מסוים, תראה, יש איזה משהו אולי שהקדוש ברוך הוא מתכוון לרמוז לך, אולי איזה משהו לא בסדר פה, בזה או בזה או בזה, לא משנה במה, בכל מה שקורה לו, ועד על ידי זה האדם מתקרב לקדוש ברוך הוא. זה מכם קורבן להשם. בסוף הפרשה יש נפש כי תחתה ובעלה מעל בהשם, וכיחש בעמיתו, בפיקדון, ובתשומת יד, או בגזל, או עשק את עמיתו. אז התורה אומרת נפש כי תחתה ומעלה מעל בהשם, ולכאורה היה צריך לומר נפש כי תחתה וכיחש בעמיתו. מה זה נפש כי תחתה ומעלה מעל בהשם? אלא לדעת שכל מעל שהוא מועל במישהו, אז יש גם כן מעילה כלפי השם, שזה אנחנו אומרים, גזלנו. מה זה גזלנו? שלקחת ממון של מישהו, נו, אז לך תחזיר לו. מה אתה דופק על הלב? מה, אתה דופק פה זה הוקוס פוקוס? שאתה דופק פה ויצא לך שם הכספומט, יצא הכסף אצלו? לא, זה ודאי שאתה צריך להחזיר לו. אבל אחרי שהחזרת, אתה צריך לבקש גם כסליחה מהשם, שעברת על מה שעשית, על מה שהוא ציווה. הקדוש ברוך הוא אמר, לא תגזול, ואתה גזלת, אז צריך לבקש סליחה מהשם. כי שני לוחות הברית, חמש לוחות וחמש לוחות, לוחות של מצוות של בן אדם למקום ובן אדם לחברו, ואין הפרש ביניהם. קראתי שבוע שעבר משהו מעניין מאוד. יהודי סיפר את זה, יהודי שגבאי צדקה, אוסף כסף,
והוא בא וביקש צדקה ממישהו. אז אותו יהודי כנראה מכיר אותו, אז הוציא לו שטר של 200 שקל ונתן לו. אז הוא כל כך התפעל, הגבאי. אז אחרי התפילה הוא בא אליו ואמר לו, מאוד שימחת אותי בתרומה שלך, אני רוצה לספר לך סיפור שייתן לך מוסר השכל, שכך גם לך זה יעזור. אז הוא אומר לו, בוקר אחד אני יוצא לתפילה, אני רואה רכב ליד הבית שלי. אני מתקרב, באתי ללכת לבית הכנסת, זה רכב של קבלן, רכב מפואר, אז הקבלן פותח לי את החלון, אומר לי, אתה בבית הכנסת, בוא אני אקח אותך. טוב, אמרתי לו, תודה רבה, חשבתי שזה מקרה. למחרת, גם כן. שם הקבלן, אותו בן אדם עם הרכב, מחכה, אני יוצא, לוקח אותי לבית הכנסת. יום השלישי, גם. עד ש... שאלתי אותו, תגיד לי, מה קורה? כל יום בדיוק בשעה הזאת אתה מגיע, איך זה... אז הוא אמר לו, בוא אני אספר לך סיפור. אז הוא אמר לו, תראה, אני קבלן. אומר, ערב אחד, יותר נכון, לילה אחד. אני חוזר הבית, אחרי יום עבודה, עייף. ותוך כדי, אני רואה איזה יהודי שככה מתגולל באשפה ונובר שם ומחפש לו אוכל. הוא אומר, ואני גדלתי על כל הזמן על אוכל ועל כסף ולא חזר לנו וכלום. וזה ממש הכיב לי. החלטתי שאני צריך לעצור. עצרתי, ניגשתי לאותו בן אדם. לקח כמה דקות עד שהצלחתי באמת לתקשר איתו ולתת לו להבין שאני רוצה את טובתו ולא משהו אחר. הוא ראה שבאמת אני כנה ואמיתי, אז הוא אומר, הייתי ככה, הזמנתי אותו אליי הבית. אדם, גלמוד, אין לו איפה לגור, לקחתי אותו אליי הבית. אומר, פיניתי לו את הקומה למטה, בית מפואר, גדול, פיניתי לו את הקומה למטה, אמרתי לו, תשמע, אתה תגור פה, כל מה שורך עליי. הוא היה אסיר תודה, נתן לי, הודה לי. מקץ כמה חודשים, אז ראיתי את אותו אדם שגר אצלי בבית, שהוא פנה ואיננו כתמול שלשום, ככה פנים חיוורות. שאלתי אותו מה קרה, אז הוא אומר שהוא לא מרגיש טוב. הוא אומר, הלכו לבדיקות, לקחו, והתברר שהאדם חולה במחלה חשוכת מרפא. הוא אומר, הם מין טובי הרופאים, ואף אחד לא הצליח לעזור לו, מחלה חשוכת מרפא. הוא אומר שאחרי כמה חודשים המצב החמיר, ואני תמיד ניסיתי לדובב אותו, אבל זהו, כבר הבנו שזה הימים האחרונים. הוא אומר שהוא שכב, החולה שכב במיטה, והוא התחיל להודות לו על כל מה שהוא עשה לו, והוא דאג לו. אז הוא אמר, טוב, לא, הרבה לא היה מה להגיד, אבל ביקשתי ממנו, אמרתי לו, תשמע, אני מבקש ממך, אם תוכל, אחרי שאתה נפרד, תבוא תספר לי מה היה איתך שמה למעלה, בשמיים. אז הוא אמר, הוא ככה הנהן בראשו, ואחרי זמן קצר, מסר את נשמתו. הוא אומר, כל השבעה הוא שכר אברכים, שיבואו, יקראו להם נשמתו משניות, קדישים. הוא אומר, שעברו השבעה, הוא אומר, ואני בחלומי רואה את אותו אדם. הוא אומר, חלום כמו בהקיץ, אני מרגיש שזה אמת, אין מה להסתפק בזה. ואז אותו אדם אמר לו, תשמע, היה קשה לי מאוד לרדת אליך. אבל בגלל שאתה עשית איתי הרבה טובות וחסדים, אז אני הייתי מוכרח לבוא ולהגיד לך. הרבה אני לא יכול לספר לך, כי אתה עדיין בין החיים. אבל מה שכן אני יכול להגיד לך, דבר ראשון כשהגעתי למעלה לשמיים, אז הדבר הראשון ששמתי לב, זה מה שהגמרא אומרת. כל מי שאתה חשבת אותו פה שהוא כזה עליון, שמה, סתכלנו לו ככה, עם משקפת, למטה, לא רואים אותו בכלל. וכל מי שראית אותו כזה נמוך, פשוט, ואתה כזה מסתכל, פלל בבית הכנסת, אומר ברכו ברוך שמו ואמן, מגיע בזמן לתפילה וזה, חשבת את זה כזה פשוט, שם אתה צריך משקפת, אולי תראה אותו. למעלה גבוה, תחתונים למעלה, והעליונים, מי שחשבת אותו פה גבוה, למטה. הוא אומר, ותדע לך, שכשמגיע בן אדם למעלה לשמיים, מביא איתו שקית של מצוות, אז כל מצווה מסתכלים, איך הוא עשה, היה, מצוות חוד כוונה, כיוון, לא כיוון. הוא אומר, אבל דבר אחד תדע לך, לא מסתכלים. כל מעשה חסד ומעשה צדקה שבן אדם עושה פה, לא מסתכלים על זה איך הוא עשה את זה, לשם מי הוא עשה, אולי הוא עשה את זה בשביל להתקבל, אולי הוא עשה את זה בשביל מה יגידו. עשית מעשה חסד, נתת טובה ליהודי, תדע לך, יש לך שם העולם מולו, אתה גדול שם. אומר, זה הדבר היחיד. שם בשאר הדברים עוד יסתכלו עליך. בחסד, בצדקות, תדע לך, שם אתה גדול. אתה אומר, כשהוא גמר את זה, אז הוא נעלם. אומר לו אותו יהודי, אותו הקבלן, ככה הוא מספר עכשיו לגבי, אומר לו, תשמע, כשאני התעוררתי,
זה תפס אותי. החלטתי שלא יעבור על היום בלי שאני עושה איזה מעשה חסד. חשבתי, חשבתי. אמרתי יום אחד, ראיתי שאתה הולך לבית הכנסת בבוקר. אמרתי, מהיום אני מתחיל את היום שלי עם מעשה חסד. מחכה לך כל יום פה, ולוקח אותך, אני פותח את היום עם חסד. וככה, הוא אומר, זה המצווה שקיבלתי על עצמי, לעשות חסד עם, לעשות חסד עם יהודי. נזכה בעזרת השם להתחזק בדבר הזה, להתחזק בחסד, להתחזק באמונה ובידיעה הזאת שהכל, הכל מחי העולמים, ואין מקרה בעולם, הכל בהשגחה מכוונת. הקדוש ברוך הוא יראה לנו ישועות בקרוב. אבל למה נתן לו את ה-200? למה נתן לו את ה-200? עדיין לא הבנתי.